איפה אני? מה כולם עושים? ג'ון, קום. מה קורה פה? ג'ון. אוי ואבוי. אחי, איפה אנחנו, אחי? זה בדיוק מה שבאתי לשאול אותך. אני רק זוכר שאנחנו היינו במסיבה אתמול בלילה. רגע. אבל מה קרה? אני לא זוכר שום דבר מעבר לזה. אני גם לא זוכר, אחי. רגע, איפה כולם? וואי, מי חסר פה? איפה אבי? אבי? הוא לא נכנס בגלל החזות המזרחית. מתי אני נכנס, חבר'ה? מתי? נכון, אתה צודק. מה קרה? בוא ננסה להיזכר. כל מה שאני זוכר זה שהיינו במסיבה של החמניות, ונכנסנו ושתינו המון. עכשיו אני נזכר מה היה שם. כן, עכשיו אני נזכר. כן. איזו מסיבה מטורפת. עכשיו אני נזכר, היה פה מטורף. היה שיגעון, אחי. וואו, אחי, אני אומר לך, החמניות האלה יודעים לערוך מסיבות הכי טוב בעולם. כן. אחי, אין כמו המסיבות של החמניות, מסיבה משוגעת. חמניות עולליות, אני אומר לך, כמה שתייה, איזו מסיבה מדליקה. כמה בירות, וואו, אני לא יכול להמשיך לשתות יותר. אני הולך לישון על האף. כן, אחי, איזה מסיבה מטורפת. תבואו למסיבה. תבואו למסיבה של החמניות, יהיה גדול. ביי, להתראות.